שלום וברוכים הבאים לפודקאסט שלנו פה בגיימרספקס, סוגרים שבוע. ובאמת אנחנו מצטערים שלא היה לנו שבוע שעבר את הפודקאסט, אבל פשוט הרגשנו שאנחנו כן צריכים לחכות קצת לבליזקון ולחדשות החדשות החמות, כדי שנוכל באמת לעשות את זה בצורה טובה ושנוכל להביא לכם את כל המידע הדרוש באמת כמו שצריך. אז אנחנו מתחילים נושא שמאוד חם בארץ באופן כללי, ודין הוא כאילו האוהד המושבע של החדשות האלה, אז אני אתן לדין להכניס אותנו לתוך החדשה הראשונה. בבקשה דין. תודה. אז ככה, כמו שבערך כל פודקאסט שאנחנו מדברים, וזה די אחד מהנושאים הראשונים, אז פלייסטיישן 5, אם לא היה ברור על מה אני הולך לדבר, אז ככה. כרגע, בטח שמתם לב אם אתם קצת פעילים בפייסבוק, הרבה אנשים התחילו לפרסם שהם קיבלו קונסולות, מאשכרה יבואן רשמי והכל, ובסך הכל הגיעו לארץ כ-1,000 קונסולות, ובאמת אנשים התחילו לקבל, אבל זה עדיין מספר מזערי, יחסית למספר ההזמנות וכמות האנשים שרוצים. תחשבו שאנשים שרק הזמינו בחודש ספטמבר-אוקטובר בערך, רק עכשיו מקבלים את ההזמנה שלהם, זאת אומרת, עדיין מאוד קשה להשיג פלייסטיישן 5, גם כמו שדיברנו לפני שבועיים בפודקאסט שלנו. חסרים צ'יפים, יש בעיות לסוני, יש בעיות ל-AMD, יש המון עיכובים, ואנחנו ממש מקווים שבזמן הקרוב באמת נקבל. כן, NVIDIA, כאילו יש המון המון בעיות עם רכיבים, ואנחנו פשוט מקווים שבאמת בזמן הקרוב נקבל עוד קונסולות של פלייסטיישן 5 בארץ. בכל מקרה תישארו מעודכנים פה בערוץ, ו... גם אם אתם צופים, שומעים אותנו בספוטיפיי וזה, אנחנו מוצאים את זה כל שבוע, ומעדכנים כמובן לגבי הכמות, אם אנחנו מגלים משהו חדש, וזהו, לגבי זה ספציפית, לגבי הפלייסטיישן, אני גם דרך אגב, אם זה לא ברור, מחכה מאוד שיגיע הפלייסטיישן 5, אבל לא מסטוקס, אם אתם זוכרים, לא מסטוקס, מחכים עד שיגיע אחריות רשמית, כאילו של אישפר פה בישראל, אז כן, אז תחכו, תמשיכו לחכות. יש לך משהו להוסיף על זה, שי? הבעיה של הצ'יפים, זה גם בעיה של סיליקון כבר, ולא רק בעיה של צ'יפים, וגם כבר התעשיית של הרכבים, שזה מתחיל להשפיע עליהם, והם דרך אגב מתועדפים מבחינת צ'יפים, אז כן, יש לנו בעיה מאוד גדולה עכשיו בעולם הגיימינג, גם מבחינת הפלייסטיישן, וגם מבחינת כל הכרטיסי מסך למיניהם, ו-NVIDIA, אני משלב פה עוד ידיעה, NVIDIA הכריזה שהיא בעצם עושה כרטיסי מסך שמיועדים לקריאה של ביטקוין או כל כסף דיגיטלי כזה. אנשים קצת עפים על זה עליהם, כי זה אומר שכנראה ירד לנו גם הכמות שעוברת באמת להגיע לגיימרים מבחינת כרטיסי מסך, כי עכשיו הם הולכים לפצל סוג של את היצור שלהם והצ'יפים והכל, אז אומר שאנחנו נמשיך להיות תקועים עם חוסר מלאי. אוף, אכן חדשות מאכזבות, אבל למי שרוצה לקרות ביטקוין, חדשות טובות, אוהבים אתכם. NVIDIA אוהבת שאנשים ותקשיב. כן, תקשיב, הביטקוין זה מטורף לאיזה סכום זה הגיע, גם בלי קשר. כן, האמת שהוא ירד קצת. אשכרה. ואני צופה שכן תהיה פיצוץ, אבל כן. כן, נראה, זה באמת מעניין בכללי. זה 50 אלף דולר נראה לי פעם אחרונה שהסתכלתי, זה באמת גבוה. כן, זה מטורף, זה גם, כן, זה קצת מוזר כל העניין של הביטקוין, אבל אנחנו לא מומחים בזה, ואני יודע ממש מעט מזה, אני גם יודע שאני לא אוהב את כל הרעיון הזה, בגלל דברים מסוימים לא אתיים, אז אני לא אכנס לזה, אבל פה. כן, גם אני, אין לי מושג באמת בביטקוין, אני רק רואה את המספרים הגדולים ואני כזה מפנטס, יו, אם לפני שנים הייתי משקיע בזה, אפילו שלא היה לי מושג בכלל מה זה כסף. אז כן, ואם אנחנו כבר מדברים על סוני, אז ממש היום בערב בעצם, יום חמישי, הולך להיות State of Play של פלייסטיישן, והאמת שזה אירוע מאוד גדול של סוני שבדרך כלל עושה. הם הכריזו ביום שלישי על זה, שהולך להיות ב-12 בלילה של יום חמישי שלנו. בעצם האירוע, אם אני לא טועה, 12 בלילה, משהו כזה. ויש, האמת, הרבה מה לצפות באירוע הזה.
באירוע לפני שנה הראו כל מיני גיימפליי של דברים, אני נגיד מאוד סקרן לראות אם יראו עוד גיימפליי של הורייזן. יכול להיות זה, זה יכול להיות ממש מגניב לראות על הורייזן. יש בכללי, כאילו תחשוב, אם הם יראו נגיד אפילו הכרזות על משחקי פלייסטיישן 5 אקסקלוסיביים, זה יכול להיות מאוד חזק ובאמת ייתן כוח משמעותי לפלייסטיישן 5. אבל אי אפשר לדעת, רק נראה באמת היום. ובכללי, מה הם יכולים להציר שם, איזה משחקים, אולי, לא יודע, פשוט החזות, באמת החזות שאמורות להיות טובות, טובות מאוד. אז צופים שלנו ביוטיוב, תרשמו לנו למטה בתגובות איזה משחקים אתם חושבים שיהיה לנו בסטייט אוף פליי, וכל המאזינים שלנו בספוטיפיי וכל המקומות האחרים, אנחנו נשמח לשמוע מכם גם ברשתות החברתיות, גם בפייסבוק שלנו, בקבוצה שלנו, The Gamers Back, טוויטר אם אתם רוצים לבינלאומי שלנו, אנחנו גם שמה. וכן, נשמח לשמוע מה אתם חושבים שהולך להיות בסטייט אוף פליי. יש לכם כמה שעות ספורות אם אתם צופים בזה ביום חמישי לשער יחד איתנו. אני חושב שאנחנו נראה באמת Horizon Forbidden West או God of War Ragnarok אולי. בואו נראה קצת יותר דברים על זה. יכול להיות. ל-21, לא? לא, לצערי הם הודיעו ממש ביום יומיים האחרונים שהוא נדחה כנראה. כאילו זה כנראה, כרגע עדיין שמועות, אבל כנראה ידחה מעבר ל-2021. בגלל הקורונה. הם גם אמרו את זה. טוב. אז אני... כן, אבל יכול להיות שבאמת אולי נראה אפילו סרטון גיימפליי או משהו של, של God of War Ragnarok, שזה יכול להיות מטורף. אני מאוד אהבתי את אבל... אני חושב שהוא בטח, היה מעולה. בטח, אני בכלל לא אוהב את הסדרה הזאת. כן. אני חושב שקניתי את הפלייסטיישן 3 שלי רק בגלל God of War 3 בזמנו שיצא. חיכיתי שהוא יצא ואז קניתי, ואני חושב שסיימתי את המשחק הזה מספר פעמים. על, על הרמה הכי קשה גם. כמובן, לא, זה הרמה שמשחקים, ברור, גם את God of War הרביעי, שחקתי על הרמה הכי קשה, ווואו, זה חיסל אותי, זה הרגיש לי כמו Dark Souls ברמה מוגזמת, זה היה ממש קשה להתרגל אליו, ממש קשה, ואת האמת רציתי לשאול אותך, אם כבר אתה ככה מומחה ב-God of War, שחקתי רק ברביעי, ולא שיחקתי בקודמים, היית אמליץ כאילו ללכת אליהם? כן, בלי אפילו שאלה של כן או לא, כן. כן, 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 בהחלט. הסדרת משחקים, אפילו הראשון אם היום משחקים אותו, שהוא קצת ישן, הוא עדיין כיף בגיימפליי שלו, בצורה מדהימה, והגרפיקה לא כזאת ישנה של משחק God of War הראשון, והיא עדיין נעימה וכיפית, והסיפור פשוט כיף. כאילו, אני מאוד נהנה, גם מהגיימפליי וגם מהסיפור. אני בכלל באופן כללי כנראה יש לי משהו עם המיתולוגיה היוונית, אני משחק כרגע את אימורטלס, 65 שעות הכי כיפיות שהיו לי, ואני כל כך שמח שאיבדתי שינה על זה, ועכשיו התחלתי בדיוק את ה-DLC החדש שלהם, ה-New God, ואני פשוט נהנה. אז כן, באופן כללי, כן, מאוד מומלץ, God of War 1 עד 3, אני חושב שהם גם נגמר בצורה מעניינת, והוא פשוט, היא פשוט טרילוגיה מוצלחת בעיניי. כן, בהחלט. תשחקו. אז נראה לי יש לי את שלוש אפילו. כן. נראה לי יש לי את שלוש, ואני רק צריך למצוא באמת דרכים להשיג את אחד ושתיים, ואז אני אשלים את כל הטרילוגיה. בייחוד לפני שיצא גם רגנרוק. אז יש לי זמן. אני חושב שיצא מן פק לפלייסטיישן 4 של 1 עד 3. אבל צריך לבדוק את זה. אוקיי, אני נראה לי יש לי את שלוש, כי הם חילקו אותו, אם אני זוכר נכון, ב-PS Plus באחד החודשים האחרונים, יחסית. יכול להיות. לפני שנה, משהו כזה. אז כן. כן. אבל הוא בהחלט מאוד מאוד מומלץ. זה יצא לי לשחק. סבבה. ולשחק אותם כאילו לפי הסדר, כן? אחד, ואז שתיים, ואז שלוש. כן. הם סיפוריים, כאילו זה המשך של הסיפור. אחד מתחיל את הטרילוגיה, שלוש סוגר את הטרילוגיה. סבבה. ואז יש לך את הקפיצה ל-4 שפשוט בהמשך. נכון, בדיוק, שזה משהו אחר לגמרי, כאילו הם התחילו משהו חדש לגמרי. כן, סבבה, מגניב. אז זה מה שאני אעשה, תודה רבה. בכיף. אז כן, אז גם מי שלא שיחק, אחלה, שחקו. כן. חדשה נוספת שהגיעה מסוני, זה שהיא הכריזה על הפלייסטיישן VR 2.
אני אישית מאוד נהניתי עם הפלייסטיישן VR הראשון שיצא, שיחקתי אותו כמה פעמים בכמה משחקים. את המשחק אימה הזה, הוא היה, היה אימה, הוא לא בדיוק היה אימה. Layers of Fear. לא. זה? אז זה בקאבן, השם שלו, אני חושב שיצא לו גם גרסה של VR. לא חשוב. יצא לו איזה גרסה של VR לדעתי, ואני חושב ששיחקתי את זה גם, והיה ממש כיף, היה נחמד. וגם המשחק השטותי הזה שלהם, שטותי, כן, ה-Quest Room, אני גם נהניתי לשחק אותו, חמוד. זה משחק פאזלי כזה, שאתה משחק ונמצא כאילו בתוך המרחב, ואתה מוביל את היצור הקטן הזה של הפלייסטיישן בכל המסלול. זה היה כיף. אבל אני כאילו, אני תוהה... נשמע חמוד, כן, כן. תוהה מה הם ישפרו בפלייסטיישן VR 2. כאילו, יקטינו את הגוגל, את המשקפת, זה יהיה נוח, יבטלו את הקבלים, זה יהיה ממש נוח, כמו קווסט 2. אני די בטוח שקראתי איפשהו שעדיין יהיה לזה קבל. כן יהיה קבל, ב-PSVR החדש. נקווה שלא. כן. כי אם אני לא טועה, לאוקולוס 2 אין קבל, נכון? לקווסט 2. לקווסט, כן. כן. אבי בדיוק קנה אותו נראה לי, או כן, והוא לא נחמד, כאילו זה גם ה-Quest Go היה בלי קאבל, אני לא זוכר איך הטכנולוגיה שם עובדת. אני יודע שבגדול ה-VR שעובד ללא קאבל יש להם מצלמות שמחברות, שכאילו מסתכלות עליך, אתה שם את זה במרחב בצורה מסוימת בפריים, ואז אתה יכול לנוע בזה כל עוד אתה בתוך הפריים של המצלמות. אבל אני חושב שהקווסט גו לא עבד ככה, אני חושב שהוא עבד על סנסורים, אבל אני לא בטוח. אז הקווסט 2... בכללי כאילו, אבל כל התחום של ה-VR, כן, בכללי כל התחום הזה של VR לדעתי זה העתיד של הגיימינג. כאילו באמת הוא עדיין בפיתוח, הוא עוד לא במקום שלדעתי הוא צריך להיות, אבל בעתיד כשבאמת הוא יהיה שם, זה יכול להיות מטורף פשוט, שאתה חושב ש... כל משחק שאתה משחק עכשיו אתה יכול פשוט להיכנס ולהיות ממש בתוך המשחק, אולי אפילו להרגיש דברים, אולי, כאילו, זה העתיד שלנו, זה לשם אנחנו הולכים ביום אחד, וזה יכול להיות מגניב בטירוף. אני לא יודע אם אני מסכים איתך לגמרי, אבל אני חושב שאנחנו כן נגיע למצב שבאמת כל משחק, או לפחות הרבה מאוד משחקים, יהיו נגישים ב-VR. להגיד שזה העתיד של הגיימינג, אני לא בטוח. אני חושב שיותר משקפות AR, או משקפות שהם, לא בדיוק VR, אבל משקפות שהם יהיו לך על העיניים, שהם בעצם יהיו המסך, זה כן. כאילו, שיהיה לך, שאתה לא צריך טלוויזיה, או מכשיר להתחבר אליו, כאילו, פיזית, או שכאילו יהיה בטח איזה מכשיר קטן שישדר לך לזה, אבל כאילו, הרעיון הוא שאתה לא צריך מסך גדול, אלא שאתה מסתכל בתוך משקפת צרה קטנה, שחוסמת לך את כל השדה ראייה, וזה בעצם מסך גדול שזה מה שאתה רואה. זה אני חושב שיהיה יותר אפקטיבי מאשר ה-VR, כי כרגע VR זה פשוט אומר first person, ולא כל המשחקים זה first person, זה לא כיף. כאילו... כן, פשוט, אני אגיד לך מה אני מדמיין, כאילו זה החלום ילדות מאז שהייתי קטן, דמיין, כאילו אני יודע שנראה לי אליך זה פחות ידבר, אבל פיפה, סבבה, שאתה פשוט משחק. פיפה, אתה השחקן, יש לך את היכולות המטורפות של לדעת איך לבעוט את הכדור, לעשות את כל הדברים, ופשוט, אתה יודע, דריבל כמו שצריך, לעקוף שחקנים, אתה פתאום עוקף את רונלדו, עושה לו איזשהו טריק, בועט, כאילו, זה יכול להיות מטורף, זה נגיד חיים מהדוד שהיה לי מאז ומתמיד, ויכול להיות ממש מגניב. הבעיה של זה עדיין שזה כאילו, נגיד, VR לא קולט לך לגמרי את התנועות, הוא קולט רק את השלטים שאתה מחזיק ביד. אז גם אין מובמנט כרגע לגמרי בצורה נקייה. גם עם המצלמות האלה, אז המצלמות כן מדומות תזוזה במרחב, כן? אבל אתה מוגבל בשטח מסוים, אלא אם כן יש לך שטח עצום והרבה מאוד מצלמות, כן? זהו, אני מדמיין את זה בתור, כמו שנכון, יש את הסרט Ready Player One, שפשוט אתה נכנס לעולם, יש לך הליכון כזה שאתה פשוט הולך עליו, וזה העולם שלך, זה מה שאתה עושה, פשוט יש לך חדר קטנצ'יק עם הליכון, רץ עליו ועושה את הכל. אז ככה, יכול להיות שאולי גם... אני רוצה משהו שאתה לא רוצה ללכת? אני רוצה שהוא משהו רק משקפת. תן לי רק משקפת קטנה. הבנתי אותך. ותן לי את העולם שאני רוצה, וסבבה. כאילו כן, תן לי עדיין שלטים, זה מקובל עליי, שיהיה לי שלטים שהם השליטה.
אבל שגם יקלוט את התנועה שלי לגמרי בצורה חלקה, ושיתפוס את הדברים, שכן יהיה מודע גם לסביבה שלי, כן? כי אם אני בדיוק עכשיו הולך ואני הולך להתעקע באיזה משהו, אז זה בעיה. אבל כאילו, אתה מבין? זה מה שהייתי רוצה. כן. כן. בכל מקרה, פשוט התחום הזה צריך עוד פיתוח. אנחנו עוד לא שם, ובאמת לא, נגיע לא לזה שם. אולי יום אחד. כן. כן. אני חושב שזה כן תחום שכן מתפתח. ב-2016 נדמה לי, כשהוכרז ה-VR, אנחנו היינו בכנס E3, והיה לי האמת ויכוח מאוד גדול עם אחד מהחבר'ה שלנו מארצות הברית, והוא אמר שזה יתפוס, ושיהיו מלא חברות, וזה, ובאמת היו המון חברות. היום אין לך המון חברות, יש לך מה, 3-4 חברות? זה יצטמצם, כן. וזה טוב שזה יצטמצם, כן? אני לא אומר נגד זה. פשוט, כן. אני חושב שיש לנו עוד זמן עד שנגיע לשחק כל דבר על VR, כן? אבל כרגע המשחקים שיש הם חמודים. יש גם משחקים, נגיד, The Village, אם אני לא טועה, אמור להיות על VR, Resident Evil The Village, ומשחקי מה על VR, זה כיף. או לא, מי שלא אוהב אימה. זה כיף. ברור שזה כיף. ראיתי כאילו אנשים משחקים בזה ביוטיוב וזה, זה נראה כל כך מפחיד, איך שאתה הולך לך רגוע וזה, פתאום צץ לך אחד האנשים הרעים שם, קופץ עליך ומתחיל לצעוק וזה, ואתה צועק איתו, כל הבית מתעורר בגללך. כן, אז זהו, זה כאילו, זה יכול להיות, זה יכול להיות מגניב. כן, כן. אני מעניין אותי אם נוכל לעשות סרטון כזה של The Village עם PlayStation VR כשזה יגיע עם גיא מאוד אוהב משחקי אימה, זה יכול להיות מעניין. וגם הוא גר לידי יחסית, אז אני יכול ללכת אליו וגם לנסות, אז בכלל זה יהיה מגניב. כן. ספרו לנו בתגובות, כל הצופי יוטיוב, אם הייתם רוצים לראות את גיא משחק ב-Resident Evil Village VR, יכול להיות שאנחנו נוכל לארגן כזה דבר. ושוב, הצופים שלנו בספוטיפיי, פשוט תצטרפו אלינו בכל הרשתות, ואנחנו נשמח לשמוע מכם. גם פשוט תגידו לנו שאתם צופים בנו, או שומעים אותנו, אנחנו נשמח לדעת, זה יכול להיות לנו גם מעניין להכיר אתכם קצת יותר. טוב, אז בוא נעבור לידיעה האחרונה שיש לנו לגבי פלייסטיישן. הבאנו, התחלנו חזק ממש עם פלייסטיישן עכשיו. מחר, כמו שאמרנו, היום יש את State of Play, ועדיין לא הכרזו משחקי ה-PS Plus החודש, לחודש מרץ, ולמרות שהם כבר היו אמורים להיות מוכרזים ביום רביעי, אתמול. אז מה שקורה, בגלל שזה לא הוכרז, אז כנראה ב-State of Play יודיעו לנו מה המשחק, וכנראה שזה יהיה משחק גדול, לפי ההשערות. כרגע, השמועות אומרות שנקבל אולי את Final Fantasy 7 Remake, חלק הראשון, מה שיצא לפני חצי שנה, שנה משהו כזה, וזה יכול להיות אחלה של משחק, ככה לקבל בחינם למי שיש PS Plus, או אם נקבל משחק גדול אחר, אני גם בעד. אני לא אתנגד למשחקים טובים בחינם. זה יכול להיות אחלה של דבר. אז נחכה להיום. עוד כמה שעות, אנשים. ונדע. ממש עוד כמה שעות. כן, תודה סוני שאתם נותנים לנו משחקים בחינם. אנחנו אוהבים את זה. ואנחנו גם נודה לכם אם תותנו לנו משחקים גדולים וחזקים כמו, כן, כמו Final Fantasy 7. סוני זה רק לפנק, אתה יודע. ככה זה. סוני מומחים בפינוקים, מה, אתה לא יודע? אני אוהב את הפלייסטיישן שלי. כן. כן, אז במעבר אחד קצת מגיימינג, אנחנו נעבור לקצת טלוויזיה וסרטים. יש לנו ידיעה מעניינת מאוד, שמרוול קיבלה אליה חזרה את הזכויות של ג'סיקה ג'ונס ו-The Punisher. זה אומר שנטפליקס כבר לא יהיו היחידים שיכולים, או לא יהיו בכלל האנשים שיעשו את הסדרות, אלא אשכרה דיסני ומרוול. ואני בעד עוד סדרה של ג'סיקה ג'ונס, למרות שהיא הייתה מאוד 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 כבדה בחלק מהזמן, אבל היא פשוט סדרה מעולה. פאנישר, אני פחות התחברתי, אני חייב להגיד. אני בכלל פחות מתחבר לדמות שלו, אבל היה נחמד. אני אגיד לך, אני ראיתי גם את ג'סיקה ג'ונס, שמאוד נהניתי מהסדרה שלה, וזה שהיא הייתה דווקא אפלה, אני כאילו ראיתי את זה כדבר מאוד חיובי. כאילו אהבתי ממש, גם הבחירת שחקנית לזה, שכאילו זה די משפיל, אבל ראיתי אותה בסדרה, בטח אתם חושבים עכשיו על Breaking Bad, לא, גם שם ראיתי אותה, נכון,
אבל ששם גם היא שיחקה מעולה, אבל היא שיחקה בסדרה אחרת, איזה מישהי ביצ'ית כזאת, ממש אישה כזה נשית וזה, אז פתאום לראות אותה משנה דמות לגמרי לג'סיקה ג'ונס, כבדה, קשה, שחורה, באמת שזה מטורף לראות את זה, אז כן, אהבתי ממש את הסדרה, ודה פאנישר גם אהבתי ממש, הקסט היה מטורף שם, כאילו הבחירת שחקן זה שהיה מ-The Walking Dead, והתחיל לאט לאט באמת להתפרסם, ואז הגיע לשם ושיחק את הדמות לדעתי ממש טוב, באמת ראו עליו את הקושי של איך הפאנישר מאבד את כל המשפחה שלו, ומנסה באמת להתנקם ולפגוע באנשים שאנשים לא טובים בסופו של דבר. אז נראה באמת לאיזה כיוון עכשיו מרוול ייקחו את, את השתי הסדרות האלה, שלדעתי זה יכול להיות כיוון מאוד טוב. בכלי גם מרוול בזמן האחרון מוציאה באמת סדרות טובות, סדרות, סרטים. זה, כן. נגיד עכשיו יש לך את וונדוויז'ן, נגיד שיצא עכשיו הפרק השביעי, אם אני זוכר נכון, אני מאוד אהבתי, כאילו ההתחלה הייתה לי קשה. אני אגיד לך את האמת, אני עוד לא צפיתי בה. אני מחכה שכל הסדרה תצא, כדי שנצפות בה עם אשתי. יש לי כבר את כל הפרקים שיצאו, אבל עוד לא צפיתי, כי קשה לי לעצור בדברים האלה. אני אוהב לעשות את הבינג'. כן, אני מבין אותך לגמרי. אבל היא סדרה, לפי מה שאני קורא ושומע מחברים, מדהימה. כן. כן, אני לא אעשה ספוילרים כמובן, אל תדאגו, אני לא אחד מאלה שעושה ספוילרים. בפרקים הראשונים היה לי קצת קשה להתחבר, אבל ככל שהסדרה המשיכה, ככה התאהבתי בה יותר ויותר, עד שעכשיו אני מגיע לשלב של, אני לא יכול, אני חייב, תביאו לי עוד פרק אחד, עוד פרק, אני לא יכול לחכות. באמת, באמת לראות מה קורה שם, ובאמת נראה, נראה מה יקרה. זה, יש לי מה לצפות, הרבה סדרות טובות, הרבה סרטים, אחלה של דבר. תראה, אני גם מאוד אוהב את ה-Marvel Agents of S.H.I.E.L.D. אני חושב שהיא סדרה מאוד מאוד טובה. יש לה עונות פחות טובות, פחות, יותר טובות, אבל אני חושב שסך הכל היא סדרה טובה. ואני מאוד... האמת שגם הייתה איזה, אני חושב, כתבה שקראתי שהם גם מחזירים את המיוטנטס אליהם או משהו בסגנון, מוסיפים את זה, וכבר לא יקראו להם משהו אחר שהיה אסור להם בגלל שזה היה שייך לפוקס או משהו בסגנון. אני מחכה לאקסמן. כאילו לאקסמן אמיתי על ידי דיסני ומרוול ולא על ידי פוקס. אני רוצה שיעשו מזה משהו מוצלח ולא משהו ש... סלחו לי, אני לא אוהב את הסרטים של פוקס, של אקסמן. כן, כן, אבל לצערי אתה יודע, כאילו כבר כנראה לא נקבל את טיו ג'קמן בתור וולברין, זה כנראה יהיה קסט חדש, אם באמת נקבל סרט חדש של אקסמן, כל הקסט יוחלף בטח. אני לא יודע, בגלל שהיה איזה רעיון איתו באחת מהטוק שואוז, הוא אמר שאם מרוול יעשו סרט של אקסמן, יכול להיות שהוא כן יחזור בתור וולברין. אפילו יצא על זה מים של רואים, שרואים את אותו אומר את זה, ואז למטה יש את הפריים של הידוע מ... נו, של... נו, איך קוראים לו? הקוסם. ברך לי השם שלו כרגע, דומאמו, we're here to bargain. רגע, עכשיו אני אעשה להיזכר, מאיפה זה? דומאמו, we're here to bargain. נו, הקוסם, ברך לי השם שלו. מאיזה סדרה הסרט? אני עושה... סרט של מרוול. הדמות של הקוסם. דוקטור סטרנג'. דוקטור סטרנג', תודה. אז כן, אז דוקטור סטרנג' בסוף יש את הסצנה הידועה שהוא בא והוא עושה לופ של זמן, והוא תוקע את דומאמו בתוך זמן. והוא, דורממו, I'm here to bargain, דורממו, I'm here to bargain, אז לקחו את זה, ועשו את זה, Marvel, we're here to bargain. מעולה, מעולה. אתה לא מבין איך שימחת אותי עכשיו את האמת, כי אני הייתי בטוח שאין סיכוי שאני אראה יותר את טיו ג'קמן בתור וולברין, אז אם יש את הסיכוי הקטנצ'יק לראות אותו, אוי, זה הולך להיות כל כך טוב. אני כל כך מקווה שבאמת זה יקרה. כן, וואי, אלוואי, אלוואי, אלוואי. כן. אני מסכים איתך שיהיה קשה לקבל וולברין חדש אחרי, אני חושב, משהו כמו 17 שנים שהוא היה וולברין. עשרה סרטים לפחות. אז כן, קצת קשה, כמו שיהיה לנו קשה לקבל איירון מן חדש בעקבות רוברט דאוני ג'וניור שפרש. למרות שכן, על פי הקומיקסים, זה עבר גם שמה מאיירון מן, מטוני סטארק למישהי אחרת. אבל כן, כאילו...
לא יזיק לי לראות דברים נוספים ששחקנים חדשים. יהיה מעניין. בתקווה פשוט שזה יהיה שחקנים שאתה יודע, ישחקו את התפקיד כמו שצריך ולא תהיה נפילה. תראה, אני חושב שהם כבר למדו איך ללהק בצורה טובה. הם כרגע מרוול לא מאכזבים אותי מבחינת ליהוקים של דמויות. אין דמות שאני אומר, וואלה, הליהוק הזה לא היה טוב. או, השחקן הזה לא עושה את הדמות הזאת כמו שציפיתי שהיא תעשה. אבי אולי יתווכח איתי, אבל אני נהנה מהדמויות ומהליהוקים. סבבה, סבבה. גם אני לא מצליח עכשיו לחשוב על איזה מישהו ספציפי שהרס לי. כאילו, טוב, יש לך... טוב, הסרט עצמו היה גרוע, כן? אבל גרין לנטרן, תודה. אבל זה DC. אז... לא, סתם. זה DC? זה DC, כן. זה DC, אוקיי, אז הכל טוב. אבל זה... כן. תראה, DC... א', אני גם לא אוהב את הסרטים של DC. אבל בגרין לנטרן הם למדו הרבה... הם למדו הרבה מאז. אני דווקא כן הייתי רוצה לראות סרט של DC חדש עם גרין לנטרן בצורה יותר טובה. עם פחות CGI מגיל כמו שהיה שם. בבקשה, אל תעשו לי חליפה ירוקה אם אתה זוכר מדדפול. כן. מעולה. כן, בדיוק, אבל הם מאוד מודעים לזה שהסרט לא היה טוב, כן? כמו שהם מאוד מודעים לזה שדדפול, שהם הרסו את דדפול בסרט של וולברין. נוראי. הם התנצלו על זה. בואו נסתום לו את הפה. בואו לא ניתן לו לדבר פשוט. אחלה של החלטה. כן. בסדר, אבל הם למדו מזה באמת הרבה. כן. בתקווה זה לא יחזור. הם באמת למדו מזה, וגם כאילו, אני חושב שהם... אני לא אתנגד לראות סרט של גרין לנטרן, כי... יש הרבה מה לדבר על גרין לנטרן בכלל באופן כללי ובכלל על הלנטרנס באופן כללי. יש את כל הסאגה של הבלק לנטרן שהיא סאגה מעולה בקומיקסים, אז הייתי רוצה לראות יותר והייתי רוצה להכיר יותר את העולם הזה גם בעולם הסינמטי, אבל אני חושב שדיסי צריכה לחזור להתמקד בסרטים מצוירים שלה. אני מאוד אוהב את הסרטים המצוירים שלה, אני עד היום רואה אותם, ואני חושב שהם עושים עבודה פנטסטית בסרטים המצוירים. רובם לא, בכלל לא ילדותיים, או לא פונים לקהל שהם ילדים. ילדים יכולים ליהנות מהם, אבל חלקם, כאילו, דברים עוברים מעל הראש שלהם. ואני מאוד אוהב את הסרטים. אני רואה כל סרט בערך שיוצא של DC מצויר. אז זה תחום שאני חלש פה מאוד. אבל כן, כאילו, מרוול אני מאוד נהנה מזה, ואני חושב שהם השאירו הרבה מאוד פתחים פתוחים, במיוחד בסרטים שלהם, כי הם עכשיו כן עוברים לכל מה שקשור לדיסני פלוס ולסדרות כמו וונדה ויז'ן. יש לנו את הפרצה הזאת של לוקי, שאמור עכשיו גם לצאת, אז... כן, ממש בקרוב. אמרו ממש ב-11 ליוני, הודיעו גם כן עכשיו. ב-11 ליוני לוקי אמור להגיע אלינו דרך דיסני פלוס. בבקשה, דיסני, תפתחו את זה בארץ, או תנו לנו לשלם עם כרטיס אשראי ישראלי או בינלאומי, שנוכל להצטרף לדיסני פלוס. אין לי בעיה, יש לי VPN, אני יכול לגשת לשם. לא, אני לא יכול לעשות מנוי, כי הם לא מקבלים כרטיסים ישראלים או בינלאומי. לא אוהבים אותנו. לא. כן, אז לוקי יוצא ב-11 ליוני, ועוד חדשה שממש הגיעה אלינו עכשיו. ואם אנחנו כבר מתקדמים במרוול, אז ספיידרמן החדש קיבל שם לסרט. ספיידרמן No Way Home. היה לנו פאר פרום הום, עכשיו No Way Home. היה הום קאמינג, היה פאר פרום הום. כאילו כל הסרטים שלהם של ספיידרמן, בוא נעסוק במה שהכי חשוב, הבית. כן, בדיוק. כן, זה, אם אתה יודע, זה כזה הייתה פשוט, שלושת השחקנים, תום הולנד, זנדאיה, ואיך שקוראים לבחור השלישי, כל אחד פרסם שם שונה. איך? טובי מגווייר? יכול להיות. ספיידרמן לא, הראשון? לא, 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 ממש לא, לא, לא. אני מדבר על השחקנים של הספיידרמן החדש. השחקנים שעכשיו, כן. כן, כן, כן. אז יש את הבחור השלישי, היותר שמנמן, שמסתכל איתם. כן, כן, נד אין דה צ'יר.
סבבה. אני לא זוכר את השם של השחקן, אבל שם של הדמות זה נד. אוקיי, סבבה, זה לי לא המושג כבר. אז כל אחד פרסם כזה שם אחר, כזה לעשות טיזר, ואז אנשים התחילו לעשות ספקולציות, אולי השם הזה, אולי השם הזה, אולי השם הזה, ואז באמת תום הולנד פרסם את השם הנכון, שכזה לא לבד את כל מי שהתחיל לעשות ספקולציות, של No Way Home, וטוב, נחכה לראות מה יהיה באמת בספיידרמן החדש. אבל בתכלס, אני אהבתי את ספיידרמן 2, כאילו הוא היה לי מצחיק, הוא היה לי נחמד, פחות אהבתי אותו מהראשון, אני חייב להיות כנה, אבל הוא טוב, הוא פשוט שחקן ספיידרמן טוב. כן, כן, כיף לראות אותו גם באבנג'רס, כיף לראות אותו בכללי. הוא משתלב שם ממש טוב גם. האינטראקציה שלו עם איירון מן, עם רוברט דאוני ג'וניור, לא יודע, אתה יודע נגיד, נכון, יש את הסצנה המפורסמת שהם בתוך הרכב, שכזה איירון מן בא כאילו לפתוח את הדלת, ואז תום הולנד ספיידרמן כזה בא ונותן לו חיבוק. אתה יודע שזה לא היה משהו סקריפטי, כאילו זה מה אשכרה, פשוט, כן, כן, זה פשוט רוברט דאוני ג'וניור ותום הולנד פשוט עשו את זה על המקום, פתאום ככה. וואלה. ויצא מושלם. וואו. הצליח להם, זה, כן, סצנות שלפעמים מאלתרים זה נחמד. זה סצנה באמת שתפסה מאוד בסרט הזה. אבל להגיד לך את האמת, כאילו, הוא משחק טוב את ספיידרמן, אבל טובי מגווייר, ששחק את ספיידרמן באמת הראשון, נראה, אולי זה כי כשצפיתי בו אז באמת הייתי יותר קטן והייתי יותר כזה, לא יודע, ממש אהבתי גם את הסרטים, גם עכשיו אני אוהב את הסרטים, אבל אז מאוד אהבתי את טובי מגווייר בתור ספיידרמן, והוא לדעתי עדיין המקום הראשון מבחינתי, ולוקח גם את תום הולנד. אני לא אסכים איתך, אבל זה בסדר. כן, כן. אני לא אוהב את טובי מגווייר. אני לא אוהב אותו ברוב הדברים שהוא עושה. אז אני לא יכול לאהוב אותו גם בספיידרמן, כי אני לא נהנה מטובי מגווייר בעצמו. ואני לא חושב שהוא עשה עבודה טובה בתור... אולי בספיידרמן הראשון עשה עבודה טובה. 2 ו-3 היו נוראים בעיניי. 3 זה אם אני זוכר עם האימו, נכון? שהוא הופך להיות שחור. כן, זה היה פחות. ונום, כן. ונום אימו שלו. כאילו הפרסייט של ונום. כן, כן. הראשון והשני דווקא ממש אהבתי, אני אגיד לך, היה לי קל להתחבר לדמות, כי הוא משחק אותה באמת מין חנון כזה שקשה לו להשתלב וזה, ואז פתאום מקבל את הכוחות של ספיידרמן שהכביש הוקץ אותו. כן, אבל זה כאילו, זה פשוט אמייזינג, כאילו זה הסיפור של אמייזינג. כן, כן, אבל איך שהוא שיחק, איך שהבולי נגיד ניסה להרביץ לו את בית ספר, כל הסצנות האלה בראשון ממש תפס אותי, לעומת נגיד, אני כבר לא זוכר איך קוראים לו, השחקן השני ששיחק, אחרי טובי מגווייר. אז פחות התחברתי, ואז עכשיו הומקאמינג, הוא נגיד מקום שני לדעתי, תום הולנד, אחרי טובי מגווייר. כי זה פשוט הראשון שראיתי שהכי אהבתי. נראה לי... כן, לא יודע, אני מאוד אוהב את תום הולנד. נראה לי הכתב שטח שלנו, שנייה, כן, איך קוראים לו? אנדרו גרפילד, זהו, תודה רבה. כן, הכתב שטח שלי, התקן אותי. סבבה. אז כן, אז זה ההכרזות באמת מגניבות שמענו על סדרות וסרטים, אז בואו נעבור לידיעה הבאה שלנו. עכשיו, משחקים, חזרנו. Days Gone, אם אתם לא יודעים, ממש הוכרז עכשיו, מגיע למחשב ב-26 לאפריל, משחק שהיה אקסקלוסיבי אך ורק לפלייסטיישן, הולך להגיע למחשב שלנו, למחשב האישי. מעניין, זה מעניין לראות גם משחקים, אתה יודע, שהם בהתחלה מוכרזים, כן, זה אקסקלוסיבית אך ורק לפלייסטיישן, זה אף אחד אחר לא יוכל לשחק בזה, רק מי שיש לו פלייסטיישן. ואז פתאום לראות בהדרגה באמת משחקים כאלה, הופכים ומגיעים גם למחשב האישי. כי הם מבינים פשוט שהם מפספסים קהל ענק, ככה. שבאמת מעוניין במשחקים האלה, כי זה משחקים בכללי טובים. עזוב ש-Days Gone נגיד לדעתי ספציפית, אני נגיד פחות התחברתי. ראיתי קצת גיימפליי של אנשים וזה, וזה די נראה לי חוזר על עצמו, מאוד מאוד רפטטיבי כזה, של להרוג זומבים, כאילו הורד רודף אחריך, אתה פשוט יורה יורה יורה, זורק רימונים, זורק מה שיש לך שם, ולא יודע, המשחקיות לא כזה שבתה אותי בזה, אבל בכלי הקטע של באמת משחקי אקסקלוסיביים שעוברים למחשב, זה מבחינתי בתור איש שיש לו מחשב נחמד, ראיתי שאנשים שיש להם פלייסטיישן,
פחות אוהבים את המהלכים האלה, ודי מתעצבנים על כל משחק אקסקלוסיבי שעובר למחשב, שזה מעניין. כאילו, מה אכפת? כאילו, עוד אנשים ישחקו, דווקא. אין פה באמת איזה תחרות או משהו. אתם, זה לא שאתם נגד אנשי המחשב. אנשי המחשב זה גם אנשים כמוכם, שאתם משחקים על המחשב. אז למה למנוע מהם משחקים? שישחקו, שיהנו. למה לא? יש תפיסה כזאת מוזרה בכלל בגיימינג, יש את הקונסול וור, כאילו, את הפלטפורם וור, אני אקרא לזה, לא בדיוק קלאס, זה לא רק קונסול וור, כי זה לא רק אקסבוקס מול פלייסטיישן, או פלייסטיישן מול אקסבוקס, זה גם עניין של הפי-סי. כן, אני לא כל כך מבין את זה, אני אף פעם לא הבנתי את זה, מה זה משנה לאנשים? למה אתם, מה? למי אכפת? כאילו, אני שמח שזה מגיע לכל הפלטפורמות, תנו לי לבחור על מה אני רוצה לשחק. אני אוהב, אני מאוד מעריך משחקים שאומרים, וואלה, אנחנו מגיעים לכל הפלטפורמות. כאילו, אוקיי, סבבה, אז יש לי פלייסטיישן בבית, יופי, אני אשחק את זה לפלייסטיישן. יש לי מחשב בבית ופלייסטיישן בבית, לכו תדעו, אולי אני אקנה את זה גם לפלייסטיישן וגם למחשב. הנה, אימורטלס יש לי את זה גם על הסוויץ' וגם על המחשב. דרך אגב, שני משחקים שונים לגמרי מבחינת טקסטורה וגרפיקה. כן? אבל, כאילו, יש לי את זה על שני המחשבים, על שני המכשירים. ולמה לא? כל העניין הזה עכשיו של הקרוס פלטפורם, קרוס סייב פלטפורם, מעולה, יופי, תמשיכו! מה זה משנה, כאילו, לשחקני פלייסטיישן, או שזה מגיע למחשב? יופי. גם ככה זה משחק שהוא לא באמת הצליח, כן? אני מסכים איתך, אני שיחקתי את הדמו ואני ויתרתי מאוד מהר. כאילו, לא התחברתי לזה. אני גם לא מתחבר כל כך למשחקי זומבים באופן כללי. אבל אני מסכים איתך, המשחקיות הייתה רפטטיבית, הפתרונות היו קלים מדי. כאילו, אוקיי, אז מגיע לפי-סי, למחשב, יופי. 26 באפריל, חבר'ה, מגיע Days Gone. תרשמו לכם את התאריך, אם לא פספסתם אותו ואתם רוצים לנסות אותו. ממליץ לכם לנסות את הדמו לפני שאתם קונים אותו. תראו אם הוא בכלל מתאים לכם. בכלל. חבר'ה, יש דמויים בעולם, תנסו אותם. זה אחלה דרך לבחון את המשחקים. כן, יש אותנו, בתור יוטיוברים, אתם מוזמנים להסתכל, אפילו מומלץ שתסתכלו על, על הסרטונים שלנו ומה אנחנו חושבים. אבל תנסו גם בעצמכם. כאילו, תתנסו, יכול להיות שלכם זה לא מתאים, אם לי זה התאים, אולי לכם לא. לכו תדעו. כן, זה טעם אישי שלנו, כל אחד אומר באמת מה שהוא חושב, יכול להיות שמשהו שאנחנו לא אוהבים, מישהו אחר ימות עליו ויגיד שזה משחק מעולה 10 מתוך 10. תנסו אותו, יכול להיות שבאמת שזה משחק שאתם תאהבו, שיותר בז'אנר שלכם. יאללה, תוריד את הדמו, זה לוקח שנייה, ואתם רק תהנו. או לא. או לא, כן. אבל תחסכו כסף. כן. אכן, אכן. אוקיי, אז מה עוד יש לנו? אז ככה, הנושא הבא שלנו. הסיבה שבגללה דחינו את הפודקאסט, דין. הסיבה העיקרית, כן, כן. חוץ מזה שהיה לי מבחן נוראי שבוע שעבר, אבל כן, זה הסיבה העיקרית שדחינו. כן. בליזקון, חבר'ה, בליזקון קיבל סוף סוף, בפעם הראשונה מזה, אני לא יודע כמה בליזקונים שהיו, בליזקון בעצם הגיעו לצורת אונליין כי אין להם ברירה, אבל הם גם עשו את זה בצורה טובה. האמת שהפתירו אותי בצורה שהם עשו את זה, ואני חשבתי שהם יבטלו לגמרי והם יעשו רק בספטמבר, בזמן שאולי נוכל לחזור לשגרה, מה שנקרא, של כנסים. אבל אני חושב שיש משהו בכנסים אונליין שדווקא די נחמד. לא שאני מתנגד על זה לטוס לגיימסקום ול-E3, כן? אני מאוד אוהב גם את לוס אנג'לס וגם את קלן בגרמניה. אני מאוד אשמח לטוס, וגם הייתי אמור לטוס האמת לבליזקון הזה. בליזארד אמרו שהם יטיסו אותי, ובסוף התבטל הכל. והם הפתיעו, הם ממש הפתיעו אותי בצורה שהם עשו את הדברים, וגם בתוכן שהם העלו. אז באמת יש, הם הכריזו על כמה דברים גדולים, כביכול, כאילו על הכותרים הגדולים, אוקיי? הם הפתיעו אותי שלא היה Overwatch 2 בבמה המרכזית שלהם, הם היה רק אחר כך פרזנטציה, כלומר, אחרי שהם הכריזו את כל הדברים בבמה, היה פרזנטציות על פי כל צ'אנל, על פי כל טייטל.
אז היה לך ל-Overwatch, היה לך ל-Hearthstone, היה לך ל-WoW Shadowlands, היה לך ל-Diablo, כל אחד מהם קיבל כאילו ערוץ בפני עצמו, והיה תוכן אקסקלוסיבי לזה, גם ביום של ההכרזות וגם יום אחרי. ולנו, כחלק מהרעיונות, כחלק מהאירוע, יצא לנו גם להשתתף ברעיונות מאחורי דלתות סגורות, מה שנקרא, רעיונות קבוצתיים עם המפתחים. אז חלק מהצוות שלנו באמת היה נוכח בו, ובאמת קיבלנו כל מיני דברים אקסקלוסיביים. אתם יכולים להיכנס לאתר שלנו, יש שם כבר גם על דיאבלו אימורטלס וגם על וואו שדולנדס, בקרוב מאוד יעלה גם על הארסטון, אני גם ארחיב פה בפודקאסט עוד מעט, נדבר קצת על הארסטון ועל הדברים, וגם על וואו קלאסיק שהוכרז, אז כל הדברים האלה יעלו בקרוב. חלק כבר ממש זמין, אתם יכולים כבר עכשיו ללכת לקרוא על אימורטלס, על דיאבלו אימורטלס ועל וואו שדולנדס. אבל בוא נדבר על זה קצת, אוקיי? אז בוא נתחיל מהכותר הכי גדול שכל העולם מחכה לו, דיאבלו 4. הייתי בטוח אתה הולך לדבר על דיאבלו אימורטלס. מה, לכולם יש פלאפון חכם, שי? האמת שרוני, כשכתבת את הרעיון על דיאבלו אימורטלס שהיה בפיתוח, הוא דווקא מאוד התרשם במשחק. כאילו, ממה שהציגו שם. יש איזה כמה דברים, הם עובדים על הפיתוח, הם עובדים על איך שזה ייראה, על איך שזה יתמומשק, על משחקיות של זה. אתם מוזמנים להיכנס לסיקור ולקרוא, אתם תצליחו להבין יותר ממה שאני יכול לספר לכם, כי אני לא הייתי ברעיון, אז אני לא יכול להגיד הרבה. אבל כן, דיאבלו 4 מקבל מקצוע חדש, הם הכריזו על מקצוע חדש שתוכלה לשחק בדיאבלו. גם אבי וגיא דיברו על זה בפודקאסט שלהם, אז אתם יכולים להיכנס ולשמוע על זה גם. אבל כן, הרוג מגיע לדיאבלו 4, דמות שהייתה בדיאבלו 1 אם אני לא טועה, ויותר קשתית כזאת, נראה מגניב הסרטון. אני מסכים עם גיא שהוא אמר שדיאבלו, שבכלל בליזרד צריכים לעשות סדרות טלוויזיה מצוירות, האנימציה שלהם וה-CG שלהם פשוט מדהים. אני חושב שהסרטון הכרזה על זה היה מדהים ומרתק. כן, אבל כן, דיאבלו 4 מקבל את המקצוע החדש. אני מחכה לו. אני מחכה לדיאבלו 4. אני אוהב את הסדרה, אני שיחקתי את כולם. כן, שיחקתי את כולם. אני לא זוכר אם סיימתי את 3, אבל אני זוכר שסיימתי את 1 ועד 2. הם הכריזו גם על רימייק, או רימאסטר לדעתי, לדיאבלו 2, שזה וואו מאוד רציני, שיפור גרפיקה מטורף, משחקיות, אותה משחקיות, המשחק הוא אותו משחק, פשוט הפכו אותו להיום. פשוט מטורף. אנשים מחכים לזה מאוד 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 מאוד. והם ענו על הציפיות של הקהל, לדעתי, בנושא הזה. כן, זה היה משחק מאוד מוצלח, דיאבלו 2. גם שחקתי בו בעצמי, אני מאוד נהניתי ממנו, ושחקתי גם בדיאבלו 3, גם ממנו מאוד נהניתי, שחקתי בו יחסית הרבה, כשהוא יחסית יצא, גם קניתי את ה... לא יודע איך לקרוא את זה, הרחבות שלו, וחיזקתי עוד ועוד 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 הדמות, פשוט כיף. בכללי, כל המשחקים של דיאבלו הם מאוד נהנים. אז... ואתה לא מבין כמה התאכזבתי כששמעתי שדיאבלו 4 נדחה. נראה לי זה היה לפני שבועה. אני חושב שזה לטובה. ברור, ברור. קודם כל שיעבדו עליו ברוגע, שיעשו את העבודה שלהם. כן, כן. כל כך ציפיתי כבר לשחק בו, אבל סבא. קחו את הזמן, תעבדו עליו כמו שצריך, אני מצפה למשחק, אתה יודע, באמת מפוצץ. שהולך לעשות טוב. כן. ואם מדברים על משחקים שבדרך כלל היו מפוצצים, אז וואו שדולנדס, ההרחבה החדשה, בעצם הכריזו על הפאץ' החדש, על 9.1, ואני חייב להגיד שאני לא כל כך הבנתי מה הכריזו, כי ומסתבר שזה לא רק אני, כן? גם יש עוד הרבה מאוד שחקנים שכאילו בדרך כלל אנחנו רגילים על הכרזות מאוד גדולות בבליזקון על כל הדברים של וואו, ובאמת יצא הוכרז Shadowlands בבליזקון הקודם, וזה היה וואו, ועכשיו ציפו גם כן לוואו.
אני לא הצלחתי להבין מה הולך שם, ומה בדיוק יהיה בפאץ' ואיך יהיה בפאץ', ובאמת יש לנו רעיון גם על זה, או סיכום של הרעיון שמישהו מהצוות שלנו היה ברעיון אחר כך עם המפתחים. כנסו לאתר, תקראו, תוכלו לדעת יותר. אבל היה לי מוזר. כן, אני הבנתי גם שהמון שחקנים היו מבולבלים מהטריילר של זה, לא הבינו לאיזה כיוון זה ילך. אפשר לקוות אולי שבזמן הקרוב נקבל אולי עוד טריילרים או עוד הסבר על מה בדיוק יכלול הפאץ' החדש הזה. ואז נדע באמת, מה יקרה שם? כן. כן. גם על וואו קלאסיק היה זה שבעצם הברנינג קוסייד מגיע לוואו קלאסיק, שזה ממש נחמד. גם יהיה לנו רעיון, סיכום של הרעיון של מאחורי דלתות סגורות, שאחד מישהו מהצוות שלנו יכתוב בקרוב, זה אמור לעלות, שזה כבר בעריכה, אז אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו, gamerspec.co.il, ולהמשיך כמובן לקרוא על הדברים החדשים, או פשוט לעקוב אחרינו גם בפייסבוק, וגם שם תוכלו למצוא את הכתבות החדשות שעולות, ולהצטרף כמובן לקבוצה של The Gamers Pack, או לעקוב אחרינו פה גם ביוטיוב ובספוטיפיי, ודין ואני נספר לכם על חדשות מרהיבות ומעניינות. ובאמת, אז אם אנחנו כבר מגיעים לסוף, אז הרסטון, אני אישית שחקן הרסטון, ואני מאוד אוהב את המשחק. מאז שהכריזו על Battlegrounds, אני חייב להגיד שאני משחק יותר Battlegrounds, מאשר את הסטנדרט הרגיל. מי שלא יודע, הרסטון הוא משחק קלפים דיגיטלי של בליזרד, שמבוסס על הלאור של וורקרפט, והוא מתפתח, והוא מקבל המון המון דברים, והוא באמת מכניסים אליו כל מיני מצבי משחק חדשים, בצורה שונה לשחק את המשחק, והפעם הכריזו על מרסנריז. שיחקת פעם Slay the Spire? לא. זה גם משחק קלפים דיגיטלי, נחמד, שאתה בעצם בונה, יש לך קלפים שאתה בונה חבילה, ואתה בעצם מתקדם באיזה הרפתקה כזאת, שאתה עובר דרכה, שהיא random generated, וזה בתכלס מה שהולך לקרות בהרסטון. כלומר, יש לך, אתה לוקח גיבורים שונים, או גיבור, לא הצלחתי כל כך להבין אם זה גיבור או גיבורים, הם לא רק גיבורים דרך אגב, זה גם יכול להיות נבלים, כן? לדוגמה, סילבנס הולכת להיות אחד מהגיבורים שאפשר לבחור וכאילו להשתתף שם. ואתה ממש הולך ואתה עובר מעין סדרה של כאילו, לא ברור לי אם עדיין זה יהיה משחק רגיל של הרסטון, אבל אתה הולך לעבור איזה סדרת התקלויות, נקרא לזה, במפה שהולכת להיות random generated, ויש לכל מפה בוס, ואתה אמור להגיע לבוס, ואם אתה מקבל ככה יכולות, ומשפר אותם, ואתה מקבל חפצים, ומשפר את הדמות שלך, והיא נהיית יותר חזקה, או לבנת אם זה חפצים בקלפים, או חפצים ברגיל, אנחנו לא יודעים, אנחנו לא נראה, ואם אתה נפסל, אתה נפסל, כאילו אתה מתחיל מההתחלה, שזה סוג של roguelike כזה, בצורה של קלפים, מאוד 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 מעניין. במאחורי ברעיון שהייתי עם המפתחים, לא היה להם הרבה להגיד, האמת. הרבה מאוד שאלו על מרסנריז, וכל פעם התשובה הייתה סוג של, אנחנו מצטערים, אין לנו הרבה עדיין על מה להגיד, כי זה עדיין בפיתוח מוקדם. אז אנחנו לא יכולים, א', אנחנו לא יכולים להגיד הרבה, ב', אנחנו לא בטוחים שאנחנו יודעים להגיד, כי הדברים עוד לא סגורים. אבל הקונספט מגניב ממש, ואני מקווה שזה באמת יהיה מוצלח וטוב, וכן, שיהיה עוד מצב משחק טוב ומעניין. הם הכריזו גם על הקורסט, לא הדבר ששמים על הגוף, שנשים שמים על הגוף, אלא קורסט, בעצם חבילה של קלפים נוספת, 235 קלפים שהם הולכים לתת בחינם, והם הולכים לשים שם הקלפים גם מהחבילות הקודמות שהיו, וכנראה שיהיה רוטציה של קלפים בתוך הקורסט, שנתיים כנראה, הם הולכים להוציא ולהכניס, והולכים להיות שם כמה קלפים חדשים גם שהם הולכים לשים, 19 קלפים חדשים שעוד לא היו לנו באף מקום, והיתרון של זה שזה חינם, הם הולכים לתת את זה לכולם,
מה שזה נותן זה בעצם פותח לשחקנים חדשים שעכשיו מגיעים, כל עוד אתה פותח את הדמות עד לרמה 10, אתה מקבל בעצם את הקלפים האלה חינם. כאילו, אותך דרגה 10, ואז אתה מקבל את הקלפים האלה חינם. וזה סוג של משווה אותך לנקודה מסוימת שאתה נמצא, שאנשים נמצאים כבר הרבה זמן במשחק, אז זה נותן לך בוסט מסוים להגיע ובעצם להתמודד במשחק. וזו מחשבה מאוד יפה. אני אוהב שהם עושים את זה. וגם הם אמרו שהקלפים שיהיו שם השתנו בהתאם למטה. כלומר, הם יוכלו לחזק אותם, להחליש אותם, או להוסיף קלפים שיתאימו. לדוגמה, ברון ריבנדר, שאמור להגיע, שיכול להיות מעניין חזרה למשחק. הם הכריזו גם על אזור, על הרחבה חדשה, שנמצאת באזור מתחיל בוואו, והם הוסיפו מילת מפתח חדשה, פרנזי. אני כתבתי את הכל בגדול בכתבה שלנו, שאני מקווה שתעלה היום או שעלתה אתמול, ובאמת תוכלו לקרוא את זה שם יותר ולהתמקד. אני אוהב את הדברים שהם עושים. הם באמת עושים דברים טובים. אני גם שאלתי אותם שאלה שהם לא ידעו לענות לי, שזה הצחיק אותי. אני ניהלתי דרך גיימרספק כמה, מה שנקרא Fireside Gatherings, שזה בעצם אתה עושה אירועים בתוך מקום פתוח, אתה יכול להזמין מי שאתה רוצה, וכל מי שנמצא שם זה בעצם טורניר קטן בפנים. ואני שאלתי אותם, תגידו, עכשיו שיש את הקורונה, וקצת חסר לנו ה-Fireside Gatherings, למה לא עושים אונליין Fireside Gatherings? והם אמרו לי שזו שאלה ממש טובה, והם לא יודעים לענות על זה כרגע, אבל הם יחזרו אליי, אז אנחנו נעדכן אתכם ברגע שיהיה תשובה. מעולה. כי אני חושב שאם הם יפתחו את זה לצורת אונליין, זה יכול להיות בעצם מקום לעשות סוג של טורנירים קטנים כאלה, מקומיים, ש-Fireside Gathering Hosts יכולים לעשות, ואני חושב שזה רק יוסיף המשחק, אבל נראה מה הם יגידו. אז כן. נשמע, אז חוץ מבליזרד שהיה להם אירוע, כולם יש אירועים עכשיו של הכרזות. היה כן. גם לנינטנדו. הם הכריזו שם על כמה דברים נחמדים ועל כמה דברים שהיו לי מוזר. אחד מהדברים שהיה מרגש ממש לראות ולנסות להבין מה זה Star Wars Hunters, משחק של זינגה. לא בזינגה, זינגה. זינגה, רגע, זינגה שאני מכיר, זינגה שנראה לי פעם היה כזה הצפרדע הזאת עם הכדורים, אם אתה יודע מה אני מדבר? כן, זה זינגה הזה? גם של זינגה, כן. וואלה. כן. רגע, כתב בשטח שלי, נסה להוטט לי. כן, כתב בשטח. זומה. זומה קוראים לזה? זומה. המשחק נקרא זומה, מה שאתה תיארת. כן. אבל החברה זינגה, אוקיי, יש לה כמה משחקים מאוד ידועים. והיא mm-hmm. הולכת לעשות בעצם משחק לסוויץ' שנקרא Star Wars Hunters. לא היה הרבה מידע על זה, רק הראו טריילר מאוד קצר של כמה דמויות. מעניין אותי מה הולך להיות שם, יש לנו גם כתבה על זה באתר, אז אתם מוזמנים גם לקרוא על זה שמה. דבר נוסף שהכריזו זה ספלטון 3. דין, שיחקת ספלטון? אף פעם לא שחקתי בספלטון. זה משחק יריות חמוד. שאתה אמור לצבוע את כל הארנה שאתה משחק, וזה בעצם משחק יריות מול אנשים אחרים, ואתה בקבוצה, ואתה אמור בעצם להשתלט על כמה שיותר שטח. כמובן, אתה יכול לראות באנשים אחרים כדי לחבל במה שהם עושים, ואתה הופך למעין תמנון כזה של דיו, זה לא בדיוק תמנון, זה דיונון, שאתה יכול לשחות דרך הצבע ולעלות למקום אחר, וככה זה נותן לך טרוורסל. ממש משחק נחמד, מאוד נהניתי מספלטון 2, אני לא כל כך יודע למה הם עושים ספלטון 3, זה נראה בדיוק אותו דבר. לפחות ממה שאני ראיתי, זה נראה בדיוק אותו דבר. פשוט מפות אולי אחרות. אולי שיפור גרפיקה? אבל סבבה. אולי שיפור לך גרפיקה או דברים באמת... משחקיות יכולות אותו דבר, אבל אולי באמת יהיה שיפור גרפיקה? נראה בדיוק אותו דבר. כשאני ראיתי את זה, אני אמרתי ספלטון בורדרלנדס. כאילו זה היה לי נראה מוזר, זה היה ממש נראה כזה כמו... זה, אבל לא, זה ספלטון 3. המשחק חמוד. אני חושב שהוא יצליח, כי זו סדרה שמצליחה ספלטון סך הכל. ונראה, אין לי הרבה מה להגיד על זה מעבר לזה. כן, אז נחכה לראות. מה שכן נוסף שנחמד זה שפול גייז מגיע לסוויץ' סוף סוף. כן, משחק שמאוד הצליח.
עד שהוא נפל בגלל Among Us. אז כן, יכול להיות שבאמת יגיע עכשיו, באמת יהיה לך עוד, עוד קהל שיצטרף למשחק, כי כרגע יש למשחק קהל, אבל הם צריכים את הגל הנוסף הזה גם מהסוויץ' לדעתי, בגלל שרוב השחקנים באמת עברו ל-Among Us, שזה הקרייזי החדש, באמת. אז כן, זה צעד מעולה, מבחינתם. כן. ואחד מהדברים, הצעדים היותר מעניינים שהם עשו, זה שעלה לבמה האדון של זלדה ואמר, כן, אתם בטח מחכים לעדכונים חדשים לגבי זלדה Breath of the Wild 2, אז לא, לא יהיו פה עדכונים חוץ מזה שאנחנו עדיין עובדים על זה, אבל הנה, קבלו את ה- Legends of Zelda Skyward Sword שמגיע לסוויץ'. ייי! עשו לך, כן, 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 עשו לך פיזינג הכי פיזינג שיש. דרך אגב, זה משחק ממש שיצא לפני Breath of the Wild, ויש בו באמת השפעה על Breath of the Wild וכל מיני פיצ'רים שהיו. מיטב שלנו פחות מתלהב מהמשחק הזה, נגיד, הוא פחות התחבר אליו. אני לא חושב, אני חושב שזה משחק הזלדה שאני לא שיחקתי. היו כמה כאלה שלא שיחקתי, שיחקתי ברוב הזלדות, אבל אני חושב שבזה ספציפית לא, לא, לא יצא לי לשחק. אז אולי אני, אולי אני אשחק אותו כשהוא יגיע לסוויץ'. הסוויץ' הזה ממש פותח לי את התחום, כאילו פותח לי הרבה מאוד דברים שלא, לא, לא הייתי משחק אחרת. אז זה נחמד לי. אני אוהב את הסוויץ'. כן, כן, הסוויץ' סך הכל זה דבר טוב, במיוחד, אתה יודע, בתקופות ש... כאילו גם עכשיו דיברנו, זה נראה לי באחד הפודקאסטים האחרונים שלנו, שראינו עלייה מטורפת בקניות של הסוויץ', שבגלל הקורונה והכל אז באמת יש עלייה גבוהה, ואנשים באמת מבינים שזה קונסולה לכל דבר, משחקים את זה בבית, בזמן הקורונה וזה, ובזמן שאין קורונה גם יכולים לשחק בזה בכל מקום שבא להם. בדיוק. זה חשוב דבר. כן. זה למה אני חושב שזה לא כל כך נכנס לקונסול וורס, אתה יודע? כאילו הסוויץ' הוא תמיד קונסולה שהיא נוספת. אבל לא מחשיב אותה בתור קונסולה ראשית בדרך כלל, אלא בתור קונסולה נוספת. כי אתה יכול לקחת אותה לכל מקום שאתה רוצה, כמו פלייסטיישן, כאילו PSP שהיה פעם, פלייסטיישן פורטבול, שיש לי אותו במגירה איפשהו ואני לא פותח אותו, אבל... והסוויץ' הוא כיף. כן, כן, הם התאימו באמת, ניטנדו עשו עבודה טובה עם הסוויץ', לעומת ה-PSP שאני זוכר שבזמנו הוא כאילו, כולם התלהבו מזה, ואז פשוט... הוא נפל מאוד מהר, וסוני לא כל כך תמכה בו. אז כן, אז בינתיים ניסנדו עושים עבודה טובה. עבודה טובה מאוד. כן. אני מאוד מסכים. אני חושב שגם הרבה מאוד אנשים ציפו לשמוע על הסוויץ' פרו באירוע הזה, אבל לא היה כלום על זה. הם כן הכריזו על שלטים מגניבים חדשים בסגנון של Skyward Sword, ש... אנשים בגיימרספק עפו על זה ומאוד רוצים את זה. אבל כן, מעבר לזה, כאילו, היה נחמד. היו עוד כמה טייטלים שהם הכריזו. היה שתי דמויות חדשות, או דמות חדשה שהיא שניים, לא צלחתי להבין, לסמאש ברודרס. והיה עוד כמה דברים, אבל סך הכל, אלה הדברים המעניינים שבינינו שהיה מההכרזות של הנינטנדו דיירקט. אין אירוע של נינטנדו נראה לי בלי להכריז על דמויות חדשות שמגיעות לסמאש. שמע, בהתחלה אני לא הבנתי מה זה. עשו ממש סרטון שלם ארוך של הכרזה. ואני כזה, מה הולך פה? זה משחק חדש? זה לא משחק חדש? ואז, לא, זה פשוט הכרזה של דמות לסמאש ברודרס. אוקיי. כי אנשים מפעים על המשחק הזה, אתה זוכר את ההכרזה שהייתה כשהכריזו על סופר סמאש, כאילו על סופר סמאש, על סמאש ברודרס, כן, כן, שהגיע אז בזמנו נראה לי לנינטנדו סוויץ', כשהוא רק הגיע אנשים הגיבו, כאילו אנשים צרחו, אנשים עפו מהכיסא שלהם, קפצו, זה מגניב לראות את זה כאחד שלא שיחק אף פעם, אבל לראות אנשים מתלהבים ככה עם משחק, זה כזה עושה לי חם כזה בלב, שזה נחמד, כזה יש, כן. אנשים באמת נהנים כל כך למשחקים וזה, אז כן, אז, וככה באמת גם קורה לך, אז באמת עם האחרזות, ובגלל זה, הנינטנדו יודעים את זה, ובגלל זה עושים איזה כזה רע שמגיע
דמות חדשה למשחק, כי תמצא לי עוד משחק שמגיעים אליו דמויות ועושים מזה כזה סיפור. נכון, נראה לי בדיוק. אין, כן. מורטל קומבט, בגדול, אבל כאילו זהו. כן, אבל גם אין לך את ה... כאילו זה נכון, אבל אין לך את ההתלהבות שיש כמו לסמאש ברדרס. נכון. נכון. מסכים לגמרי. כן, כן. אז נעבור... דיברנו מקודם על באמת Among Us, ואיך הוא הפיל לגמרי את מה זה? Fall Guys. Fall Guys, אתה יודע. אז עכשיו מגיע לנו טרנד חדש, מסתבר. אם עוד לא שמעתם, ולהיים. באמת משחק אינדי שיצא ממש לאחרונה, תופס ממש תאוצה. ממש. מלא אנשים משחקים, ועכשיו יש אשכרה 4 מיליון שחקנים שמשחקים בזה. שזה מספר גבוה מאוד למשחק אינדי. שאם אתם לא מכירים דרך אגב, זה, אם הייתי צריך להגדיר את זה, זה סוג של מיינקראפט לבוגרים. נראה לי הייתי אומר, יצא לי לשחק בזה קצת עם חבר הצוות, ואנחנו מאוד נהנים מזה, בינתיים משתפרים המשחק, כאילו בהתחלה אתם יודעים, זה משחק survival, שאתם לאט לאט מתקדמים, משפרים את הנשקים, את החפצים שלכם, יכולים להשיג דברים חדשים, נלחמים בבוסים שיש לכם, יש לכם dungeons שאתם יכולים להיכנס אליהם, להילחם במפלצות ולהשיג עוד ועוד חפצים, ועוד דברים שאתם יכולים להכין, לשפר ולשדרג, ואני באמת מפתיע אותי מאוד כמה אני נהנה ממנו. הרבה, כן, כן. כן, זה... אני צפיתי בכם אתמול משחקים, והאמת שזה נראה מעניין. כן. אז יש לכם זה... ממש כזה בתים וחווה והכל, ומעניין. אז תקשיב, לא סתם, יש לנו את אסף, הארכיטקט שלנו, שהוא אחראי על הבניית בית, הוא אשכרה, אתמול נראה לי כל הערב, כשהיה לו זמן, פשוט הרס לגמרי את הבית, אמר, לא, אני לא אוהב את זה, אני אתחיל בית חדש עכשיו. ואז בנה מאפס הכל. כן, זה נשמע כמו אסף. כן, כן, בזמן שאני ובר פתאום הולכים בכלל להשיג חזירים, בשר ודברים וזה, אתה יודע, גברים משיגים אוכל, נשקים וזה, ואז אסף, אני אתנה פה עוד איזה קיר ופה קיר, ואז איזה גג וזה וככה. אז זה די מצחיק, ואם באמת יש לכם חברים שגם אוהבים משחקי הישרדות וכאלה, אז לגמרי מומלץ, תקנו את ולהיים, זה עולה 80 שקל, הוא כרגע ב-73, הוא כרגע ב-Early Access, ויש לו באגים פה ושם, אבל זה לא משהו שפריע לי בכלל במשחקיות, אז כן, מאוד מומלץ, ממליץ. אני חושב שאתה גם עובד על תוכן לדבר הזה? אכן, אני, כרגע אנחנו חושבים על להכין תוכן באמת של טיפים לאיך להתחיל את המשחק, כי פשוט די זורקים אותך למשחק, יש לך איזה עורב שמנסה כזה להסביר לך בקטנה, אתה לא באמת מבין מה קורה שם, איך להשיג דברים, מה לעשות, איזה חפצים מעניין אותך, מה לא מעניין אותך, אז פשוט ניתן כזה טיפים של מה לעשות, מה כן לעשות, מה לא לעשות, ואיך להתחיל משחק חדש, וננסה לתת כמה שיותר מידע שבאמת יהיה, לכל מי שצופה, יהיה קל באמת להתחיל משחק כמו שצריך, וידעו מה קורה במשחק הזה. מגניב. אז כן, אז תמשיכו לעקוב אחרינו, אחרי הערוץ, תעשו למטה סאב ולייק ו... תגיבו לנו אם בכלל מעניין אתכם מדריכים כאלה למשחקים כאלה, ואלה בספוטיפיי, שוב, תצטרפו אלינו, אנחנו, כיף לנו בסושיאל מדיה שלנו ובפייסבוק, וביוטיוב, בואו ליוטיוב, בואו תראו אותנו גם, לא רק תקשיבו לנו, גם בואו תראו אותנו, יכול להיות מעניין וכיף. ודין, ידיעה חדשותית בדיוק שהגיעה עכשיו איך שאנחנו מצלמים, שביואר הולכים לסגור את המשך הפיתוח של אנתם. הסרברים עדיין נשארו, מי שמשחק, אני לא יודע מי, אבל מי שמשחק באנתם יכול להמשיך ולשחק באנתם, אבל לא יהיה המשך פיתוח של תוכן עתידי, יהיה אך ורק התוכן הקיים. אכן, הם קראו לתוכן עתידי אנתם נקסט, וכנראה שלא יהיה נקסט יותר. מה שנקרא, כן, נקסט. משחק שבזמנו יצא לי לשחק איתו אותו עם עמית ומיטה, ופשוט כאילו שחקנו אותו, מה זה היה, פרי אלפא, פרי בטא, משהו כזה, והוא היה בסדר, לא ממש עפנו עליו, ואז באמת כל העולם לא עף עליו, רק עפו בו, לא עפו עליו, ולא הצליח, ועכשיו פשוט ביואר גם הבינו את זה שכנראה הקהל שמשחק באנתם הוא מאוד קטן,
אין סיבה להמשיך לפתח למשחק הזה, ואני רואה פה ושם פוסטים של אנשים ששואלים, תגידו, שווה לקנות עכשיו אנתם? אנחנו רואים שהוא בכלום כסף, ואנשים כותבים להם, לא. גם אם בחינם, לא. אני יכול להגיד לך שאני מאוד ציפיתי למשחק הזה, חיכיתי לו מאוד, אני חושב שיש לו פוטנציאל מאוד גדול, אבל הוא פשוט לא מימש אותו. נכון. וחבל. אני זוכר שמיטב מאוד התלהב ממנו ומאוד אהב, כאילו נהנה סוג של לשחק אותו בדמו לפחות. אני ניסיתי, הייתי אמור להצטרף אליכם לסרטון הזה שעשיתם ולמשחק באלפא, ופשוט לא הצלחתי להתחבר לסרברים, כי הם פשוט קרסו כל הזמן. כן. אבל אני חושב שהמשחק הזה פשוט יש לו פוטנציאל, ויכול להיות שהם יעשו משהו אחר בעתיד שיהיה דומה מאותו דבר, לא יודע. אני רק מקווה שהם יעשו את זה בצורה יותר טובה. כי הלור של המשחק והמשחק עצמו היה נראה טוב, הוא פשוט לא היה טוב באופן כללי. מסכים איתך. בעיניי לפחות, כן. כן, כן, מסכים איתך. וגם אני זוכר איך חיכינו, רצינו כל כך לציין את הסרטון הזה, ואז אנחנו באים, אני ומיטב, להיכנס, ופשוט חיכינו, אני חושב, שעתיים, שלוש, בינתיים עברנו לשחק בכלל בסטיפ, כאילו משחק אחר לגמרי, אמרנו טוב, אין לנו כוח להמשיך חכות, חזרנו, המשכנו חכות עוד כמה שעות עד שפתאום נכנסנו, אבל זה היה, כן, זה היה נפילה, ממש. כן. כן. אז כן, אני מקווה שהם למדו לקח. כן, אבל זה נחמד שהם, זה שהם אמנם לא מפתחים עוד תוכן, אבל לפחות הם שומרים את הסרברים שלהם. זה כן. למי שכן רוצה לשחק, שזה לפחות נחמד. כן, אז לשחקנים הקיימים. תודה, ביואר. תודה. כן. כן. והחדשה האחרונה שלנו להיום, חברים, אלה שחיכו לעדכון החדש, 1.2 של סייברפאנק, אנחנו מתנצלים להודיע, וגם CD Projekt מתנצלים להודיע שהוא נדחה בעקבות הפריצה שהייתה להם לחודש הבא. אכן, זה היה אמור לצאת, כן, החודש נראה לי, אם אתם לא מודעים, כאילו דיברנו על זה גם בפודקאסט הקודם שלנו, ש-CD Projekt Red באמת האקרים פרצו אליה, דרשו כופר, ואחרת הם יפרסמו את כל המידע שיש להם, כל הקוד באמת של משחקים, כל הדברים, ובאמת סגרו להם את כל הקוד והדברים, ופשוט ל-CD Projekt Red יש באמת את הבקאפ, שבזכות זה הם די ניצלו, כי בלי זה פשוט הייתה הולכת החברה. הכל היה הולך. אז לפחות היה להם את זה, אז כן, אז בעקבות הפריצה, העדכון נדחה לחודש הבא. אז נחכה, נמשיך לחכות. כן, נמשיך לחכות. אנחנו טובים בלחכות, זה קורה עם יותר מלחכות. כן, אתה יודע, קורונה לימדה אותנו קצת סבלנות. אכן. אין לנו ברירה. כן, כן. אבל בתקווה אולי בקרוב, כביכול דברים נפתחים. עכשיו אנחנו, זה מצחיק, אני אומר את זה כשאנחנו הולכים להיכנס לתוך סגר לילי, כן? בדיוק. ממש בשעות הקרובות, אבל... אז כן, אבל בתקווה שעוד מעט נחזור לשגרה, שלא נחווה עוד דברים כאלה לעולם. אמן. כן. אז תודה לכל מי שהאזין, תודה לכל מי שצפה, ופורים שמח לכולם, ואנחנו נהיה פה בשבוע הבא. אז תודה לכם, אני הייתי שי, וזה היה דין, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי. יאללה ביי.